בשעה טובה הילד כבר נמצא בכיתה ואנחנו רגועים. האומנם? האם אנחנו צריכים רק להבטיח את העובדה שהוא מצליח בלימודים, או שישנם דברים אחרים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם? האחים של יוסף, כאשר הם רואים אותו מרחוק, מה כתוב? והתנכלו אותו לעמיתו. ערמומיות. התנכלות זה בעצם כמו שיימינג, כמו בולינג, דברים שקורים לפעמים במסגרות. החובה שלנו כהורים לשים לב לכך. לשאול ולהתעניין בעולם של ילד לא רק במסגרת הלימודים. אתה יודע, הצלחת, איך היה במבחן. האם שיחקת? עם מי שיחקת? האם שיתפו אותך? האם אתה באמת מעורב בצד החברתי? את זה גם צריך לשאול את המורים. שהמורים שלנו בכיתה ישימו לב לפרטים האלה, מה קורה לילד בהפסקה. הורים שהם בקשר עם מורים ושואלים את הפרטים האלה, יכולים לפעמים למנוע תקלות גדולות, ולשים לב לכך שהילד יהיה מוגן בצד החברתי. את התפקיד הזה, החובה שלכם לעשות, להתעניין ולגלות.